שלום לכם צופים יקרים, וברוכים הבאים לפרק חדש של פלאגינים למיינקראפט. היום יש לנו פלאגין חדש, די מקורי, יש אותו הרבה מקומות. בשרתים. אז בואו נתחיל. היום יהיו שתי פלאגינים, ועל הפלאגין הראשון אני לא כל כך ארחיב. הפלאגין הראשון אני לא כל כך ארחיב, אני רק אענה אתכם לעשות דברים, ואז אחרי זה נצטרך את הפלאגין השני. פלאגין ראשון זה של NPC, זה קוראים קיטיזנס, משהו כזה. זה בעצם נותן את האפשרות לעשות דמות של השחקן, ואז מישהו חושב שזה אתה או לא יודע, שאתה FK או משהו, וזה יכול להיות גם אחלה פיתיון. אתם יכולים להלביש אותו, ומיד נראה איך. קודם כל נעשה רימוב לזה. איך להוציא את הזה, אז אתם פשוט עושים /npc remove, אז זה מוחק את זה. אתם עושים /npc list, סליחה על רעשי רקע, אז NPC list, ואז אני מראה לכם את כל NPC, זה כאילו ה-ID, אוקיי? עוד, אם אתם שמים NPC/NPC, אתם עושים NPC create, /npc create, אז את השם של השחקן, הנה באמת נגיד. עכשיו אתם רוצים להלביש אותו, אתם עושים /npc, זה equip, משהו כזה, רווח, לא, בלי רווח, ואז כאן אתם עושים enter, ואז אתם נגיד אתם רוצים שהוא יהיה ככה, דיימונד וורד, נעשה טיים סט 10, נלביש אותו בעצם, נשים בחרב. עכשיו זה יכול להיות אחלה פיתיון. מישהו הרביץ לו אבק, ואז אתם, למה זה לא מרביץ לו, למה הוא לא מרביץ לי, הוא FK, מה? ואז אתם באים מאחוריו מרביצים לו, כן, ויורדים אותו. עוד פלאגין, אמרתי לכם שאני לא ארחיב עליו, אבל עוד פלאגין, קומפס TP. No compass warp, compass TP. Cookies, okay. קומפס TP זה בעצם, יש את זה כמעט בכל שרת של מקוריים, או בכל שרת של מיני גיימס. מקש ימני אחד, ועוד
כן, חברים, היום אני הולך ללמד אתכם איך עושים את זה. אז מה עושים? קודם כל, זה קומפס רגיל, זה לא צריך להיות קומפס מיוחד או משהו. אוקיי, קומפס טיפי. אתם לוחצים חשמלי, אז יש לי אתכם. איך עושים את זה? קודם כל, נלמד אתכם איך להוציא משהו מהקומפס. עושים סלש N, איזה K-C-T רווח דיל ווארפ רווח ה-ID זה 1. עכשיו כאילו מה זה ה-ID? זה כאילו זה ID 1, זה 2, זה 3, כאילו זה המספר. יש כאן 9, אני לא יודע כאילו כך איך להרחיב את זה שזה יותר גדול, צריך לערוך את זה כנראה או משהו. אז יש כאן 9 מ-1 עד 9, מבינים? אוקיי, אז אתם עושים סלש CT רווח סט ווארפ רווח הניים, כאילו מה יהיה רשום שאתם תצביעו על זה, לא תלחצו, תצביעו, לא זה ID, לא זה name, אז name נגיד sky רווח 1. עכשיו אתם תראו, כן? אבל למה זה ככה? למה זה זה? אתם רוצים לשים את זה איזה בלוק שאתם רוצים, אתם פשוט לוחצים ככה, נגיד זה, ועושים עם זה. ואז כשתלחצו על קומפס זה יהיה ככה. עכשיו אתם רוצים שיהיה הסבר מתחת לזה, שלא יהיה סתם סקאי וזהו, אז אתם עושים סלש CT set desk זה 1, זה כאילו הסלות, זה ונעים, ואז את התיאור sky block good friend sky block יפה all friend sky block יפה לכל החברים, לכל friend, all the friend. עכשיו נעשה כאן קומפס sky block good all the friend. עכשיו אתם תלכו נגיד במקום אחר, תעשו כאן sky block והופה, זה ישגע אתכם למקום. נראה לי שאתם לא צריכים לדעת יותר מזה. ככה אתם יכולים לעשות, נגיד נלך לסקאי שלי, אוקיי, אז סלש נעשה כאן את הספאון סלש גיימוד 1, זה ככה נגיד
זה לא יהיה סקאי, זה יהיה נגיד ספאון 1 ו... סדס 1 ספאון גו טיפי ספאון טיפי ספאון. ככה במקום לרשום ספאון למתקשים, פשוט לוחצים כאן ספאון, סבירות כמה ספאון, וכאן רשום ספאון go to ספאון, go טיפי ספאון. תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב ותנו אני מנסים את פלאגין, אני יודע אחרי שאמרתי להגיד סאבסקרייב, אני מנסים את פלאגין, השם שלו זה ליפט, אוקיי? הנה, ליפט. קודם נראה מה הוא עושה ואחרי זה נראה זה, אוקיי? אז ניקח קודם את המצרכים שצריך. אוקיי, אתם פשוט עומדים על האיירון, מקשים אני, מעלה אתכם, ואז יש כאן את הסטאקים של קומפס עם הוואר. עכשיו אנחנו רוצים לרדת, נעשה כאן. אוקיי, דילגנו עוד לבית. אוקיי, רגע, דבר ראשון נגיד נבנה בית, אוקיי? סלש אפ 10, זה בגובה של 10 בלוקים, סלש וולס איירון. בנינו בית, אוקיי, אוקיי, אז הבלוק הראשון שאתם הולכים עליו זה איירון, חייב להיות איירון, רק איירון. ואז כאן לא שמים שלט, לא רושמים כלום, ואז כאן רגיל ביותר. שוב פעם, כאן טק וטק. אז נעשה עוד פעם, כאן טק. אוקיי, אז כאן עשינו 3 קומות. עכשיו לוחצים חשמלי על כל שלט. חשמלי. סליחה, עשיתי משהו לא נכון, אני מצטער. צריך להרוס את הכל. צריך שהגלס יהיה 2 בלוקים מעל. ואז כאן וכאן. time set 10. אז כאן, כאן וכאן. עכשיו עושים בגשמני. הבנתי מה הבעיה, סליחה, טעות שלי. הבנתי מה הבעיה. זה יכול להיות גם שהזכוכית תהיה פה, שהגלס תהיה פה. הטעות שלי הייתה בגלל שזה צריך רק להיות איירון, אז אסור שזה כל יהיה איירון, ואסור שזה יהיה אחד מהבלוקים האלה שעובדים איתם. אז נעשה דיימונד, למה נעשה סטון?
טוב. סלש roles. ספאון, פשלה. בטעות עשיתי את זה, בואו נשוכח. זה בסדר. אוקיי. what the fuck? פתחתי בדיוק את כל הקיר. אוקיי. אז כמו שאמרנו, זה הקיר לא השתנה. אוקיי. אבל בשנייה נסדר את זה אחר כך. זה שלוש קומות. נשנה את הקיר לסטון. אוקיי, יופי. עכשיו לא רואים את זה פשוט. אוקיי, נעמוד כאן ותלחץ כאן. סליחה. אוקיי. שנייה, אני אסדר את זה. אוקיי, קודם כל נשנה את הצבע של הכפתור. תכף אני מראה לכם גם World Edit, אז פלאגינים היום. טוב, אני אראה לכם את הפלאגין הזה בפעם הבאה, נראה לי. שנייה, אני אנסה לתקן, אם לא, אני אראה לכם את הפלאגין בפרק הבא. סליחה, אבל זה אני לא אצליח. מבטיח שזה יהיה בפרק הבא. אז ננסה לשים את השקפית כאן. כאן. אני אקח שנייה לספאון, אני אבדוק את זה. עכשיו אם זה עובר
לכם בפרק הבא. לייק, סאב, סליחה. רגע, חכו. אוקיי, אז אני אראה לכם שנייה. כן, יכול להיות שאני אתקן את זה, פעם זה יעבוד לי. זה ככה. יש כאן כפתור. בואו נראה לכם חדש. אני אעשה את זה סלש עד 5 מפה כבר ארוך מדי, אבל אני יודע, אני אעשה אוקיי, בלוק איירון, כפתור, שלט, פלס, כפתור, שלט. הנה, יופי, סוף סוף. הנה, רואים? ככה. זה מעלה אותי שנייה. הנה, וזה מעלה אתכם. בואו ננסה לעשות עוד קומה. אני מקווה שזה יצליח. נחזיק את בוט. לדעתי זה יעבוד. כן, הנה. מה שרציתי להראות לכם בכל הקומות האלה, זה תראו, נגיד, אם אתם רוצים לעלות לקומה 2, אז זה דסק 2, אתם רואים? אם אתם רוצים לעלות לקומה 3, לוחצים כאן מקש ימני, דסק 3, וזה מעלה אתכם לדסק 3, לקומה 3. אם אתם רוצים לרדת לקומה 2, אתם לוחצים כאן, ואז על הכפתור, וזה מוריד אתכם ל2. אתם רוצים לעלות ל3, רואים? פשוט תשחקו עם זה ותבינו לבד. עשו לכם את הקצה שאתם עושים, צריך להיות על הספורט וידאו. ולבל אחד. אז תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב, פלוס קומנט, יאללה ביי.